בפרק הקודם על האימפריה המונגולית, ראינו איך ילד נרדף בשם תמוג'ין שרד את בגידת שבטו ואת אכזריות הערבה. בדם וביזע הוא ייחד את השבטים המפולגים תחת דגל אחד והוכרז כג'ינגיס חאן. אבל האיחוד היה רק ההתחלה. מבטו של החאן הופנה כעת דרומה אל האימפריה העשירה והחזקה ביותר באסיה, שושלת ג'ין הסינית. עשרות שנים הן עמדו שם, חומות האבן האדירות של סין, מרצר בלתי חדיר שנועד לעצור את הברברים מהצפון. אנשי שושלת ג'ין צחקו למראה רועי הצאן על הסוסים. הם לא הבינו שמה שמגיע לעברם אינו רק צבא, זו סופה שנועדה לכתב את ההיסטוריה. ג'ינגיס חאן עומד לעשות את הבלתי יאומן, להכניע אימפריה של מיליונים בעזרת אסטרטגיה שתשנה את פני המלחמה לעד. המסע החל בחציית מדבר הגובי הלוהט. המונגולים רכבו שבועות בתנאים שאף צבא אחר לא היה שורד. כשסוף סוף הגיעו לחומות, הם נתקלו בבעיה. פרשים לא יכולים לטפס על קירות אבן, אבל לחאן היה סוד. האם ידעתם שהוא לא רק נלחם בסינים, אלא רתם את המוחות שלהם? במעבר יהולינג, הצבא המונגולי הקטן התייצב מול מאות אלפי חיילים סינים מצוידים היטב. זה היה אמור להיות טבח, וזה אכן היה, אבל לא לצד שחשבתם. המונגולים השתמשו במהירות ובמלחמה פסיכולוגית כדי לפורר את המערך הסיני. ראו את השמיים מחשיכים ממטר של חיצים שחורים. הדרך לבייג'ינג, בירת שושלת ג'ין, הייתה כעת פתוחה וספוגה בדם. העיר בייג'ינג, אז ז'ונגדו, הייתה מוקפת חומות בגובה 12 מטרים. כאן התרחש השינוי הגדול. ג'ינגיס חאן גייש מהנדסים סינים שנשבו והכריח אותם לבנות עבורו קטפולטות ומכונות מצור אדירות. הסוסים של הערבה למדו להשתמש באש ובאבק שריפה. חכו שתראו איך הבירה המפוארת נכנעה לאחר מצור ארוך ואכזרי שהרעיב את תושביה. ב-1215 הבירה נפלה, שושלת ג'ין הוכנעה, וג'ינגיס חאן הפך לאיש החזק בעולם. אבל בעוד הוא מתבסס בסין, אלבון חדש הגיע מהמערב, מהאימפריה הפרסית העשירה. הם העזו להוציא להורג את שליחיו. הם לא ידעו שזהו גזר דינם המוות. המסע לכיבוש העולם רק התחיל.